נדאג זה בסדר. זה סימן ששום דבר לא בסדר. מברכים לשלום ורוצים שתלך, תוך סימון הכללות ממשיכים לחייך. אם הם אומרים זה סגור זה בטוח, זה רק סימן שהכל עוד פתוח. אם רוצים הם טובה, אז כולנו אחים. אם אתה בחובה, הם לפתע בורחים. מה אמרו לפנינו? זה מה שיש. מה אמרו אחרינו? זה מה שיש. מה יהיה בסופנו? זה מייאש. יאללה ביי, יאללה ביי, יאללה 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 ביי. אם הם אומרים תחכה רק עוד רגע, הנגע. שואלים מה נשמע, אבל לא מקשיבים. נכנסים לנשמה ותמיד מחייבים.